הם כבר באחד ברבע. הם יוצאים מפה בחמש הם בחוץ. יש כאלה שבועים עומדים בתור, אולי הם יושבים כאן ב-12 בעיה. מה זה? שר ההסברה? וזה יום יום. אני בא ב-4, אני קרוב בו, גר בו. תסביר. הגענו ב-2 בבוקר. מקום רחוק. קמנו ב-1. ישנו 3 שעות. בלויים, בלויים. עד שאני אעבור. ישנתי בתוך האוטו. בלויים, בתוך האוטו. ב-9 בלילה באתי. שאני אקח אנשים פה. יושנים פה בכלל, אנשים יושנים פה בגלל הלחץ הזה, אנשים יושנים פה. באים בשעה 2 בלילה, יושנים ברכב. תלכי, תסתכלי, כמה קילומטר כל יום תור. מה עם המצב בחוץ? זה לא קל. אנשים בפנים, רק אחד הם מעברים. תסתכלי על החנות, אין לי אנשים. אחד הם מעברים.